האישיות וגם על המשנה של שבעל החפץ חיים מרשים לאין ערוך כששומעים את הדברים ברצף, לא קו לקו צו לצו. התמונה הזו היא תמונה שמטביעה את חותמה על כל אדם, וכמה דרוש לנו עכשיו בחודש אלול להשתכלל במידות הללו. בעניין הענווה של סיפר הרב שאול כהן, שהסבא שלו היה רב ברדיו, אז הוא סיפר שאשתו של החפץ חיים הייתה לה שאלה בהלכה. השאלה בהלכה, הוא אומר, יש רב? יש רב במקום, הפנה אותה לרב. אז הרב טעה, פתח את הספרים, כן, המשנה ברורה עושה כך וכך. הוא הסתבך על המשנה ברורה. אבל הוא, מרא דאתרא, יש שאלה, צריך לפנות למרא דאתרא. זה היה המסר. בעניין הצירוף בין אגדה ובין מוסר להלכה, החפץ חיים מדגיש בספר על שמירת הלשון, על הלכות לשון הרע. החפץ חיים, אז הוא אומר, אל תטמע, כך הוא אומר, אל תתפלאו על זה שאני מביא הלכות, מביא דברים מרבנו יונה. רבנו יונה, ספר שערי תשובה. כל דברי רבנו יונה מיוסדים על ההלכה, ולכן אני משתמש בדבריו. רבן יונה, אחד הראשונים, רבן יונה זה בספר שחרש של התשובה, אחד מיסודות כשאני הכנתי את זמנו עבור כמה שנים בהכנה של החוק של חוק לשון הרע. היום זה נקרא איסור ראשון, אבל האיסור התחדש איתם בוכה. אמרו לי שבן יחשוב זה שיעזב את זה, שלא יחשבו שלשון הרע זה מצווה. אז מכל מיני נקרא חוק לשון הרע. הוא אמר לא, בין התיקונים, כשהגישו תיקונים, הוא אמר יש לתקן שיקרא חוק איסור לשון הרע. שיזכרו שזה איסור, היום זה נקרא חוק איסור לשון הרע. לפי אנקדוטה, וכשעסקתי בנושאים, הם מאוד מעניינים היו בהכנת הדברים, והם דברים חידושים, והיה ספר של רבן יונה על שערי תשובה עם פירוש זה השער. זה השער, עניין חבר, אנונימי, לכדור. בענייני הספר נפלות שדרות אביי ורבא ארבע, בבני ברק, שדרות ארבע. אז היו לי הרבה שאלות, וכתבתי אותן והוא השיב לי. אל המחבר הזה, המחבר של זה השער, אלה שאלות של זה, והוא השיב לי כמה וכמה דבית על השאלות מעניינות שהתעוררו אגב התיאורים האלה. לימים התברר שבעל זה השער, זה מה שמי שאחר מכן היה מילקוע בבני ברק, רבי נומן הצדיק. רבי נומן הצדיק, כך קראו לו, אבל בדבר לא, אז היה בעניינים לא... לא אני ידעתי מזה. אני רוצה את זה בכפדלת אלול, מי שרוצה ללמוד משהו מהספרים ביום כפדלת אלול, אני לא יודע שמה.